סייעתא דשמיא, פשוט כבוד מורנו רבי יצחק יוסף רב ראשי של ישראל, מחכים לבוא שיבוא. אנחנו קצת נכין את עצמנו לחג הסוכות. חג הסוכות, זה ידוע שזה חג מיוחד מאוד. יש בו דברים שאין בשום חג. בחג הסוכות יש ציווי מהתורה, שמחת בחגיך. ואיך, אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, ברור שאנחנו יכולים לקיים את הציווי הזה. חג הסוכות מגיע רק אחרי יום כיפורים, שנמחלו לנו כל עוונותינו. הסיבה העיקרית, אדם לא יכול להיות שמח, יש לו עוונות. העוונות הם מסתירים ממנו את אור השם. העוונות הם גורמים לו ממש לכל המצב הנפשי. עוונות, כשאדם ממהלים לו כל עוונותיו, הוא יכול להיות בשמחה. יש, הגמרא מספרת ש במעשיה, כן, דף פ"ה, עמוד ראשון, מספרת הגמרא ש איזה רצו לשחוט עגל, והעגל רץ, נכנס בכנפיו של רבי יהודה הנשיא. יהודה הנשיא אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. ואז הוא נענש, כביכול התחזר על העגל, הוא נענש. נענש, או כמה זמן, כמה הוא סבל. השואלים כולם, לכאורה, בסך הכל מה, כתוב בפירוש, סוף בהם על השיטה. אז מה, למה הוא נענש? אני קצת הוספתי, שאמרתי, בטח הרבי יהודה הנשיא, בטח אמר לעגל, שמע, אשריך, שועטים אותך, תלמידי חכמים, יכוונו לעלו את הנשמה שלך, יאכלו את הבשר שלך, צדיקים, יהיה לך תיקון. בכל אופן, עם מה שהוספתי עוד יותר, אז למה הוא נענש? למסבירים, כיוון שהוא עכשיו, הוא נכנס תחת מקרבים שלך, היית צריך לחם, עליו. תלחם עליו. עכשיו הוא בא אליך, נכנס לכנפיים שלך, תחת הכנפיים שלך, תלחם עליו. מזה אנחנו עומדים על סוכה, מצוות סוכה. סוכה, אנחנו נכנסים בתוך כנפיים של הקדוש ברוך הוא. אפילו אם אדם חוטא, פושע, אפילו אם אדם יהיה הבן אדם הכי גרוע בעולם, נכנס לסוכה, לקיים מצוות סוכה, נכנס תחת כנפיים של הקדוש ברוך הוא, כשהוא מרחם עליו, מוחל לו כל עוונותיו. ידוע שהסוכה זה בכוחות עצומים,
הזוהר קורא לה סוכה, צירה דמיונותה, צל האמונה. אתה נכנס תוך האמונה, תוך... לכן יכולים להגיד לא שמחת בחגיך, כי עיקר הדבר שעד ידו האדם יכול להיות בשמחה תמיד, זה אמונה. זה העיקר. אין, אם אדם רוצה להיות בשמחה תמיד, חייב להגיע שיהיה לו אמונה שלמה. חייב. כשאדם יש לו אמונה שלמה, אז הוא שמח. מה זה אמונה שלמה? מה זה אמונה? אמונה, השם ברך תמיד אוהב אותך. תמיד יהיה לך רק טוב, זה אמונה. עוד פעם, מה זה אמונה? השם ברך תמיד אוהב אותך. תמיד יהיה לך רק טוב. אם יהיה לך רק טוב, אתה בודה תהיה בשמחה. אם אתה מאמין ככה, אז אתה בשמחה תמיד. לכן, באמת הסיווי להיות בשמחה בסוכות, כמו שאמרנו, גם נמחלו לנו קורבנותינו בכיפורים, וגם הסוכה עצמה זה צל הדמיונות, זה צל האמונה, אז אדם יכול להיות בשמחה. אבל זה מה שלמדנו עכשיו, שבאמת העניין הזה שאדם הוא נכנס בתוך הכנפיים של הקדוש ברוך הוא, הצל, ממש. סוכה זה מצווה שאדם מקיים אותה מכל המציאות שלו, עם הגוף, עם הנעליים, עם הכל. כל מצווה יש לה איזה עבר שמקיימים אותה. סוכה. כלומר, מצוות ארץ ישראל גם כן אותו דבר. סוכה, אז מצווה. מקיים אותה ממש. לכן בגלל שסוכה כזו גבוהה, לכן באמת באים גם כל שבעת הארועים. ידוע, השאלה, יש שאלה. יש שאלה ש... למה לא עושים סוכות בניסן? מתי העננים התחילו ללוות אותנו? מיד שיצאנו ממצרים, מיד התחילו העננים ללוות אותנו. אז השכל הישר אומר, שאם התחילו ללוות אותנו העננים, אז צריכים לעשות סוכות בניסן. נעשה סוכה ונאכל מצות, מה? מה הבעיה? מה הבעיה? אם זה הזמן? אז באמת, יש הרבה תירוצים. והייתי תירוץ, את השאלה יותר, וחלק מהתירוץ בשם הגאון. אני אקרא פה את הפסוקים שהוא מביא, זה ממש נפלא מאוד. נפלא מאוד, מסביר ממש, זה תירוץ. מסביר למה צריכים לעשות סוכות דווקא עכשיו בתשרי. ממש מסביר. אז מביא, שהרי ידוע שעם ישראל כשעשו חטא העגל, אז הסתלקו מהם ענני הכבוד. אז אין, לא היה ענני כבוד. לא היה ענני כבוד. הנה כתוב בשיר השירים, פסוק, עד שיפוע היום, נסו הצללים, סוף דמלך דודי לצבי, או לאופר איילים, הררי בטר. בתרגום מתרגם, עבדו בני ישראל יד עגלה, דדאבה, עם ישראל עשו את העגל לזהב, תלקו ענני עיקרה, ואז תלקו מהם ענני הכבוד, שהיו מסתירים אותם. מתי חזרו? אדוננו רבי נחמן ברסלב כותב שהם חזרו, גם הגמרא הקדושה, יש גם גמרא שאומרת, שהם חזרו בזכות משה רבנו. הרי משה רבנו, שהוא עלה לשמיים באלף באלול, אחרי חטא העגל, הוא עלה לשמיים, ובכה, והתפלל, וביקש מהשם שיסלח לעם ישראל על האבון של חטא העגל, וממש ביום הכיפורים, השם ברך אמר לו, סלחתי כדבריך, ואז השם סלח לעם ישראל, ואז זכו, שהחנק הרבו חזרו, בזכות רבי משה רבנו. מתי חזרו? ביהוד בתשרי. אז למה לא ציוון אותנו לעשות ישר? כיפורים, נתן לנו 4 ימים לכן את הסוכה. עכשיו זה מובן למה עושים סוכה.
בתשרי. עכשיו מובן, נפלא. זוכרים, עושים את הסוכה, זכר, שיחזרו העננים בתשרי. הסתלקו, מתי שעם ישראל עשו את העגל, מתי יחזרו? בתשרי. אז זה הזמן לעשות סוכה. מה, זה הגאון מן, זה תירוץ עיקרי, זה בשם הגאון, זכותו הגאון, אמן. ורק את העניין הזה של משה רבנו, כי הגאון כותב על זה שעם ישראל עושים תשובה ביום כיפורים, אז חוזרים העננים. אבל במציאות, בפעם ראשונה, חזרו בזכות משה רבנו. וזה היה בן אמן בסוף כותב את זה, כותב מרן. זה עשיתי שילוב. הגאון, הסידור, זה הכל, סינו, שילוב עשינו. דברי התורה, אני במקום אחד, עשינו במקום אחר, עשינו השילוב. בכל אופן, אין, זה ממש נפלא מאוד. הרבה תירוסים כבר, כבר את הכל גם שמעתם, הרבה תירוסים. אבל זה ממש נפלא, ממש שתבע שמו. אז באמת, נקרא קצת, אני אקרא לכם קצת טיבה, ככה, בעניין של עוד קצת על סוכות, שיהיה לנו נכין את עצמנו לסוכות. כן, שמצוות סוכה, הדרך מצוות סוכה זוכים לשפע אלוקי. מהו שפע אלוקי? למה באמת אחרי, למה למעשה אחרי סוכות מקבלים מתן, יש שמחת תורה? למה? באמת, אז באמת כתוב שהסוכה היא עצמה הסוכה מבחינת תורה. ומה זה השפע האלוקי? הוא אומר, שנורד לאדם שכל אלוקי ללמוד תורה. תודה רבה. אז לכן, אז עד זה אדם זוכה ש... אז לא סתם שבאים שבעת הרועים בסוכות. לא סתם. במה תלוי הסוכה של הבן אדם? מה תלוי? הכל בפה של הבן אדם. כותב, רבי נחמן ברסלב כותב, אדם צריך בסוכה, בתוך הסוכה, לשמור את הפה שלו בשלימות. אם האדם לא ידבר שום דיבור חול, שום דיבור אסור בסוכה, הוא יזכה לקבל את הקדושה של הסוכה. מה תלוי לקבל את האור של הסוכה, את הקדושה? הכל תלוי בדיבור של הבן אדם. ממש, הכל תלוי בדיבור של הבן אדם. לכן הסוכה היא גם סגולה לבנים. הסוכה זה גם סגולה. כן, ממש. באמת, כי בכלל סוכה וגם מן ארץ ישראל וגם מן התפילה, הכל זה בחינה אחת. לכן סוכות זה ממש, אדם צריך לראות שכל השבעים של הסוכה, לא לרדם שנייה אחת מחוץ לסוכה. אדם צריך שכל השבעה ימים של הסוכה, הנשמה שלו תצא רק דרך הסכך. לראות לא לרדם אפילו שנייה אחת. בשינה צריכים להחמיר. באכילה יש על פי ההלכה מותר ככה אחרי התעלה. בשינה לא. אפילו על פי ההלכה לא כתוב שזה. לכן, אז בכל אופן העניין הזה של מה ש... אז על פי מה ש... יש, מדוע אנו עושים יום טוב רק לזכר ענני כבוד? למה לא עושים יום טוב גם לזכר אמן, זכר הבאר? הם צריכים לעשות יום טוב. אז ראיתי משל נפלא. אם אדם יספר לך שהוא היה בארמון המלך, אתה תשאל אותו, מה, שתית, אחת? בארמון המלך, פשיטה, שתנו לו לשתות ולאכול, יתנו לו הכל. לא תשאל אותו, שתית. אז אני אומר לכם, ברגע שאנחנו אומרים שהסוכה, זה נכנסים מתוך כנפיים שהקדוש ברוך הוא בתור, ממש, ארמון, השם ברוך ליווה אותנו, שבעה עיני כבוד, אז בוודאי שהוא דאג לנו לכל מה עשו לנו, הבגדים היו מתחפשים, היינו גודלים, הבגדים היו גודלים, היה משימה לטבע היה הכל.
ברגע שזכינו לעשות בסדר כלל אברהם, הכל היה ניסים ופלאות. מה הכל, הכל זה היה ניסים ופלאות? אחרי ממש, נתן לנו חשבו כזו מתנה עצומה, קוראים לה סוכות, השתבא שמו לעד, השתבא שמו זה אשלנו. בכל אופן, אני בלג בעומר, כן, שהיה עשור הנוראי הזה, שהיה, אני הייתי שם במקום, עוד לפני שהתחיל מה שהיה, וכמובן שארתי שם, ובאו שוטרים, פינו את כולם. ואותי לא פינו, נשארתי לבד. נשארתי לבד במערה, פתע המערה של רבי שמעון בר חי. והתפללתי ובכיתי ובכיתי והתפללתי. וביקשתי מרבי שמעון בר חי, אל תעשה את זה, אתה יכול להחיות מתים. עכשיו רק אמרתי בגמרא שהיית מתים, תחיות. בקיצור, צעקתי. ועל מה זה, ולמה זה, ולמה, על מה בהסערה הזאת. ושם קיבלתי מסר, הכל בכוח רבי בן שמעון בר חי. הכל בכוח, בזכותו ובכוחו. רבי נחמן מברסלב בר חי כותב, בכותב מרן, הוא מביא שרבי שמעון בר חי הבטיח שלא תשכח תורה מישראל על ידו. ככה הוא כותב, ידוע, שחסו באותנו בקרן ביבנה, שם אמרו, עתיתה תורה השתכה מישראל, ואז רבי שמעון בר חי אמר, לא, כי לא תשכה, פיפי זרעו, כל מה, אז בין הוא כותב ככה, רבי שמעון בר חי הבטיח שלא תשתכה התורה מישראל על ידו. לכן באמת, באמת זכותו, שאדוננו רבי שמעון בר חי שהיינו שם, יחד עם 45 צדיקים שעלו באותו יום, אז קיבלתי את המילים האלה. שם קיבלתי המילים האלה, אהבת ישראל במסירות נפש. זה המילים שקיבלתי. אהבת ישראל במסירות נפש. שעל מה זה בא? על שנאת חינם. על מה זה בא? על שנאת חינם. זה בא. לכן מה צריכים? אהבת ישראל במסירות נפש. זה התיקון. אז ידוע, כן? אז מה זה, מה קיבלתי באותו יום? שהתחלתי מאותו יום, כל יום אחת שעה, כל יום 30 דקות, אני זכיתי להתפעל כל יום 30 דקות, כל יום 30 דקות, זכיתי להתפעל כמובן עד היום, כן? רק על עם ישראל. ואז 30 דקות רק על עם ישראל. וזכיתי מאז עד עכשיו להפיץ את החוברת הזאת בעשרות אלפים עותקים, ואנשים מקבלים עצמם אותה חצי שעה. אלפים, לי יש שמות של כמה אלפים. כי מי שמקבל ואני יכול לרשום אותו, רושם את השם שלו, שם של מה שלו, יש לי, אני פעלה אליהם כל יום. פעלה אליהם כל יום בבקד המזון, בתבילת המגבלים, בהתבודדות, כל יום נתפלל עליהם. אלה שקיבלו את עצמם, תחתי שתפלל על עם ישראל, אולם לא צריכים את התפילה שלי, כי מי שנתפלל על עם ישראל, יזכה לכל טוב. כל יום נתפלל עליהם, כל יום. אז אהבת ישראל במסירות נפש. לכן קוראים לזה מסירות נפש. לא נפש. כי מי שנתפלל על עם ישראל, תחתי שעה ביום, צריכים מסירות נפש. צריכים אהבת ישראל. אז אני אקרא לכם קצת כמה דברים, כן? כמה דברים בעניין הזה של אהבת ישראל, כן? שמי שאינו מבקש רחמים על דורו, נענש. על זה נענש. הדור שלנו, אין, דברים לא רעים. אחד מהתלמידים שלי היום, היה באיזה מקום, פתאום ראה איזה בחורים, כולם חרדים, ככה הוא הרגיש שבא נכנס בשבת עם האייפון, בשבת, כולם עם זקנים, פאות, כולם עם האייפון, בשבת.
צריכים לדעת, לדור שלנו הוא מאוד קשה. ההורים שלהם לא יודעים כלום. והם עושים כאלה עבורות, שהעבורות הכי חמורות שיש בעולם, זה באייפון. העבורות הכי חמורים. אין, צריכים לדעת כמה צריכים לפעיל על עם ישראל, מכל הכיוונים. מכל הכיוונים. המחלות, ובצרות, מכל הכיוונים. אז מי שלא מפעיל על דולו, על ידי זה הוא נענש. אנשים באים אליי, אומרים, מה אני אעשה? למה יש לי איסורים? אתה לא מתפעל על עם ישראל. תתפעל על עם ישראל. כל יום מתפעל, נותן להם את החוברת, תלמד את החוברת, מתפעל כל יום, תשאר לי עם ישראל. על מה צריכים לבקש מהשם? ריבונו של עולם, תחזיר את כל עם ישראל בתשובה שלמה, בפרט על ההבון העמוד ביותר שהוא שנאת חינם. שכל עם ישראל יזכו שיהיה להם אהבת ישראל. איך אדם יהיה לו אהבת ישראל? איך? אם הוא יתפלל על ישראל כל יום התשעה, יהיה לו אהבת ישראל. מי שאפשר לו לבקש להאמין על חברו, ואינו מבקש, נקרא חוטא. זה הכל זה גמרות, זה כל דבר, אני פשוט מבלק את הסיכויים. נקרא חוטא. אתה יכול לבקש להאמין על חבר שלך, אתה לא מבקש עליו. כל שכן על כלל ישראל. כלל ישראל, כלל ישראל נמצאים. כאלה צרות, כן? מי שאין פלל על צרת ישראל, כך הותה. מי שמפלל על ישראל, הקדוש ברוך הוא מכפר לו על כל עוונותיו. אדם מפלל התשעה ביום, כל יום מכפרים לו כל עוונותיו. כל יום. כל יום מתכפרים לו כל עוונותיו. כל עוונותיו. אתה מפעל, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב את הבנים שלו. אתה לא יכול להגיד, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא ואת הבנים שלו, אתה לא אוהב. הקדוש ברוך הוא, כשאתה רוצה שתפילתך תתקבל, תתפלל בעד עם ישראל. יש פה חידוש גדול, שכתוב בספר המידות. בגמרא, אנחנו מכירים את הגמרא שמי שמפעל לחברו, נענה תחילה, כן? אבל פה בספר המידות מביא שמי שמפעל לחברו, מתפעל לחברו, עד זה הקדוש ברוך הוא כופה לו את טובתו. כופה לו את טובתו. ואני אומר, חז"ל אמרו, כל מי שמפעל לחברו, נענה תחילה, נכון? מתפעל רק לחבר שלו אחד. אם מתפעל על כלל ישראל, הוא נעלה תחילה שבתחילות. אם על חבר אחד, נעלה תחילה. אם נעלה על כלל ישראל, נעלה תחילה שבתחילות. כן? בשביל שאין בקשים רחמים על חברו, אז זה, אדם יש לו כל מיני עונשים, כשהוא כתוב לו, אני לא אוהב להגיד דברים לא טובים. לא שמתי לב. מי שמבקש להאמין על בני דורו, זוכה לגילוי שכינה. זוכה לגילוי שכינה. אתה מתפלל כל יום, כל יום. אנשים אומרים לי, איך אני אתפלל התשעה? אז כתבתי פה תפילה לדוגמה. אבל התפילה לדוגמה זה לא שאדם ייקח אותה ויתפלל אותה, לא. אתה תיקח רעיון ותתפלל אותו, תחזור על זה בעל פה ותעושה מילים מעצמך. אז יש פה כמה דפים, אם אדם ילך, כמו שאני אומר, התשעה ומלא אותה ככה בכלל. כל הקטע שיש כתוב בו, יתפלל אותו, ויחזור על זה עם המילים שלו, ויוסיף על זה עם המילים שלו, ואז הוא יזכה שיהיה לו התשעה בכלל קלות. אין לנו עצה כבר, אין עצה, אין. כן, ממש. אין עצה. אין. אין שום מצב, אין. כל הצרות שיש לנו, מה העצה? הרי, אז, יש, מישהו אמר לי, שאני שכנעתי אותו, שהתפעל על המסלח התשעה, בא ואמר לי, ממש מישהו לא מירושלים, לא משנה מאיפה, כן? אז הוא אמר לי,
שהבן שלו עזב את היהדות, הוא ניסה לקרב אותו, הוא כל כך, הבן שלו עושה דברים שהוא ממש שונא את הבן שלו, היה שונא את הבן שלו. התחיל לעשות את החתישה הזאת כל יום, תפילת עם ישראל, וקיבלתי אבא לבן שלי, והתחלתי לאהוב אותו, והתחלתי, הוא התחיל להתקרב. אמרתי לו, ברור, אתה מפעל על הבנים שלך, שבורכו, שבורכו, מפעל על הבנים שלך, הבן שלך. ברור, פשוט, פשוט, אתה מפעל. פשוט. אתה מפעל. אתה מפעל על הבנים שלך, שבורכו, שבורכו, התפעל עליך, על הבנים שלך, פשוט. משהו, משהו. כן, אז ממש, גם עוד, עוד דבר, אמר לי איזה אברך אצלי בישיבה, שאנחנו עושים לקרב את עם ישראל. אז הוא הגיע לאיזה מקום, כולם חוקים לגמרי. אז אמרו לו, אתם מפחידים אותנו, ואומרים שלנו, אומר, מה פתאום? אומר להם, כל היהדות זה רק אהבת ישראל, הוא ציב להם את החוברת. מה פתאום? מה פתאום? כל התורה רק... אהבת ישראל, וצריך להגיד להם את השיעור שאמרתי, הרבה שיעורים שמעו ממני על אהבת זה, אמרו, מה, אם ככה? אז אנחנו רוצים להקשיב לך. ויש בו שאמרו, אם אמרו לו, אם באמת, אם התורה זה אהבת ישראל, אז ישבו ואמרו, ותמיד רק הפחידו אותנו, רק זה, מה פתאום אמר להם, מה פתאום? רק אהבת ישראל, ואז צריך להגיד להם קצת מהחוברת, כל מיני נקודות פה ש... אז אמרו, מה, לא ידענו הפעם. כן, האמת הוא שבוא נהיה אמיתים. גם אני אף פעם לא, לפני שעלה גמר עומר שקיבלתי את המסר הזה, אף פעם לא, תמיד דיברנו ששנאת חינם, אהבת ישראל, פה ושם. אבל אף פעם לא היה ממש, הנקודה הזאת לא העירה, לא העירה ממש. הנקודה הזאת של אהבת ישראל. היא לא העירה. לא כמו ממש. ולכן אמרתי לכם שאבי נשימה אומר, הפתיע שהתורה לא תשתכה על ידו, ולכן הוא הוליד את האור הזה. האור הזה, האור של ה... ממש, האור הזה ש... צריך לדעת, אהבת ישראל, זה האור הזה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. בסוד הרב אני אסיים, כבוד הרב. בסוד כבוד בנינו, רבנו, ממש רבן של ישראל, שם שלו וחיים, אמן, מיצחק יוסף, בריאות ואיכות ימים שמים, מסיעת השמיה, המשיך הלאה להניג אותנו, המשיך הלאה להרביץ בנו תורה, כולנו תלמידים שלו, כל עם ישראל, מי לא למדים את הספרים שכבוד בנינו, כל העולם. אני התחלתי איזה נקודה, נקרא עכשיו פלא היועץ. פלא היועץ כותב בעוד שנאה, ולפי גודל רעת השנאה, הרי ידוע מה גרם לחורבן בית המקדש? שנאת חינם. מה גרם לגלות? שנאת חינם. מה גרם לכל השואות? שנאת חינם. כל הפוגרומים? שנאת חינם. כל האסונות, גם האסון של מירון? שנאת חינם. כל האסונות, גם הקורונה? שנאת חינם. כל דבר שבעם ישראל זה שנאת חינם. כותב פלא יועץ, כבוד מרנו ממש, הוא אומר ככה, שלפי גודל דעת רעת השנאה של גרמה הורבן בית קודשנו, בתפארתנו, כותב ככה, בכל שאין אנו נתהרים, נתהרים מחטא זה, אי אפשר להיגאל. ברוך שכיבת לדעתו. ברוך שכיבת לדעתו. אפילו כל עם ישראל, אמרתי ככה, אם כל עם ישראל יהיו ספרדים, טוב, לא, אז מה?
בין ספרדים, בין שנאת חינם. לא. כל עם ישראל הוא אשכנזים, כל עם ישראל הוא חסידים, ליטאים. לא יעזור כלום. שום דבר. כל עם ישראל לימדו תורה. כל עם ישראל קיימו מצוות. בין בני תורה אין שנאת חינם. אז לכן, כל הזמן, אני ברוך שכיבנתי את דעתו. הוא כותב ככה, כל שאין, אנו נתהרים בחד זה, אי אפשר להיגאל. כמה מה זה עזר? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם גרמתם לי שהרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי, עדי שנאת חינם. בקשו שלום, ואתם נגאלים. השם זיכה אותי, כבוד הרב, לכתוב חוברת. החוברת הזאת כתבתי יותר בל"ג בעומר. זאת אומרת, אחרי ל"ג בעומר. שבזה כתבתי, מה שקיבלתי אותו לילה, אותו לילה הייתי לבד שם, לבד לבד. בכיתי ובכיתי ובכיתי, ביצעתי לו בשמעון, תחיה אותם. אמרתי, תן, על מה זה בא לנו? ואז קיבלתי את המילים האלה, אהבת ישראל במסירות נפש. ואז קיבלתי שצריכים לפעל כל יום, חצי שעה, על עם ישראל שחזרו בתשובה. והתחלתי להפיץ את זה, כבר אלפים נרשמו אצלי, עשרים נרשמו אלפים, שהרבה שלא נרשמו אותי עוד. שכל יום עושים חצי שעה, תפילות על עם ישראל שחזרו בתשובה. על מה? בפרט על האבון החמור הזה, שצנת חימם. אני אגיד בשירות כבוד מראינו עוד דבר, לא, לא, ממש. יש הלכה בשולחן ערוך, יש הלכה. אם אדם, אריכות ימים כל עם ישראל, אבא שלו בגיל 120 מת. בקו לא מאוד מאוד, עשה סריטה, כן. עבר לב דורייתא, חייב מלכות. אם הוא עשה סריטה, חמישה מתים. כולם בגיל 120 מתו, אבל כאב לא מאוד, אז חייב על עשה אחד, חמש להבין. כבוד האדמור מגור, פני מה הוא כותב, הוא כותב, אם אדם מתפלל על עם ישראל, אם מתפלל על יהודי אחד, יש לו מצווה אחת. אם מתפלל על חמישה יהודים, יש לו חמש מצוות. פעולה אחת, אם מתפלל על כלל ישראל, אז יש בערך 22 מיליון יהודים, יש לו 22 מיליון מצוות. לכן זה עוד, למה, הבאתי כמה ראיות, למה צריכים, רק, זה היצא, חידה שיש, אי אפשר לדבר עם אף אחד. אם יש לו סינת, יש לו סינת הים, אתה יכול לדבר איתו? בכלל לא. אבל אם נתפלל כל יום, חצי שעה, מה שאומרת לכם, עם ישראל, תחזיר אותם בתשובה שלמה, בפרט על האבון, החמור, סינת חינם, שעם ישראל ידעו שהדבר הכי חשוב לקדוש ברוך הוא, זה אהבת ישראל. שעם ישראל ידעו שהמצווה הכי חשובה, והדבר הכי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, זה אהבת ישראל. ואיך אדם יגיע לאהבת ישראל? אם אתה מפעל כל יום חצי שעה על עם ישראל, אז יהיה לך אהבת ישראל. אתה תראה איזה עין ואת. תתפעל כל יום, תקבל אהבת ישראל. מישהו חסיד, כן, לא משנה מאיזה חסידות, קיבל את החוברת, מתחיל לעשות את החצי שעה, מתחיל לעשות על עצמו, אני בעצמי יש לי סנאת חינם. מתחיל לעשות תשובה, ממש כל יום אני עושה שעה וחצי. אתה אמרת לי, חצי שעה, אני עושה שעה, אני עושה תשובה על כל הסנאת חינם שהייתה לי כל החיים. ואני מתקן, תעורר מזה. לכן אדם מקבל, איך אדם מקבל אהבת ישראל? איך קבל? איך? אתה לא יכול להגיד, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה לא אוהב את הבנים שלו. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב את הבנים שלו, תתפלל. הקדוש ברוך הוא יגיד לך, ישאל אותה, כשהוא ישאל אותה, מה עשית בשבילי? תגיד לי, למדת התורה, זה בשבילך. התפללת בשבילך. מה שעשית בשבילך? בשבילך. בשבילי מה עשית? גם ידוע שהחתם סופר, גם כותב את זה, ששואלים את האדם שאלה רביעית, מה עשית בשביל הבנים שלי? ואני, הקדוש ברוך הוא אותה, מה עשית בשבילי, בשביל הבנים שלי, דהיינו לה. ותפעל על השם, כשאדם מתפעל, אתה מתפעל על עם ישראל, אתה מעשה, מתפעל על השם, על השם ברך. ותפעל בוודאי על השם ברך. מה עשית בשבילי? התפללתי. משהו, כל יום חצי שעה התפללתי, שעם ישראל יחזרו בתשובה. אין לנו עצה, אין כבר עצה. כי אין, מה שכתב פה, פלא יועץ, הוא כותב פה, ברוך שכיוונתי לדעתו, שום מצווה לא תעזור. כך הוא כותב, שום מצווה לא תעזור. רק שלא יהיה שנאת חינם. אז איך היא לא יהיה שנאת חינם? הרבה צדיקים דיברו מאהבת ישראל. חיפשתי, מצאתי 550 ספרים שכתבו על אהבת ישראל. עוד מצאתי 2,500 ספרים שכתבו פרק על אהבת ישראל. זאת אומרת, שהיה איזה פרוגרום, בטח היה איזה עזרה באותו זמן, ודיבר מאהבת ישראל. נו, למה לא החזיק מעמד? לא נתנו עצה מעשית. מה שקיבלתי עצה רבי שמעון בר יוחאי, קיבלתי עצה מעשית. שאדם מתפלל כל יום חצי שעה על עם ישראל.
זה עצה מעשית. שפלים, אז יהיה לנו הרבה הרבה שעות כאלה, ויהיה כל כך הרבה תפילות, ונזכיר בטח שעם ישראל הזוג תשובה שלמה, הבאנו חוברות, אחר כך אפשר לקבל אותם, אנחנו נשמע כבוד מורנו את השיעור שלו, ואחר כך אפשר לקבל את החוברות. נזכה כולנו באמת נתפלל על ישראל, ונזכה שיקבל את חג הסוכות בקדושה וטהרה, ונזכה שיהיה גאולה שלמה, אמן. חזק וברוך לרב הגדול, הקים עולה של תורה בזקי הרבים, הרב רבי שלום ארוש, שבשמירו ובחיו, ראש ישיבת חוד של חסד, בזקי הרבים, הרביץ תורה במשך שנים. הייתי אצלו בישיבה כמה פעמים, בחוד של חסד, שמתי לב שם מקפידים מאוד ללמוד את ההלכה ביסודותיה, במקורותיה. יש לו מחלקה לרבנות, מחלקה לדיינות, תלמידי חכמים. תתן להם שיעור, יקשו ותרצו ופלפלו, בין פרת יוסף, מניעים וקדושים. זה העיקר. זה העיקר שבוד הלכה למעשה. יום שחרב את המקדש, קדוש ברוך הוא, אין לו בעולמו, אלא בעמוד של ההלכה, וזה מה שעושה כבוד הרב עם התלמידים שלו. שמשיך עוד לעשות כהנה וכהנה, חי גבולו בתלמידים, שיזכה עוד להגדיל את התורה ולהאדירה, אמן כן יהי רצון. נאמר בתורה, בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. בגמרא, מסכת סוכה בדף כ"ז, שם כתוב, יש לנו גזרה שווה, לומדים טו-טו מחג המצות. 15, 15. מה להלן כתיב ב-14 לחודש? בערב תאכלו מצות, זה עשה דאורייתא, מצווה חיובית לאכול.